דמוקרטיה לפי איך שזה נראה, עם החלטות פוליטיות חסרות היגיון. אין לי עבודה, הייתי מלצרית לפני שהתחילה הקורונה וסגרו את כל המסעדות ואז פתחו קצת ואז סגרו שוב וכבר הרבה חודשים כאילו אין ממש כסף ואין עבודה ואני מאוד לא אופטימית לגבי המצב, כאילו נראה לי שיהיה פה ממש גרוע ו...